זה לא רק מנהיגות חברתי, זה לא רק לשנות את העולם, זה משהו שילווה אתכם בהמשך כל החיים שלכם. המטרה היא בעצם לעזור לאנשים, לעזור לאנשים בכל מיני סוגים, גם לעצמך באיזשהו מקום. זה תענוג, זה לעזור לאנשים שצריכים עזרה. אתה גם נחשף לקהילה שלך, אתה תורם לסביבה ואתה מתנדב, אתה מתנדב בצורה כיפית. חוויה מאוד משמעותית בשבילי מנוער לתת, הוא הקורס הדרכה שיצאנו אליו. היה מאוד כיף, הכרנו אנשים חדשים, למדנו מה זה להיות מדריך, איך לבנות קבוצה, איך להתייחס לחניכים. הלכנו לילדים עם צרכים מיוחדים, וזה היה פשוט מדהים לראות את השיתוף פעולה בין הילדים, בין החניכים שלי. בסוף היום, אחרי שכבר חזרנו, קיבלתי הודעה מאוד מרגשת מהמנהלת, שאמרה לי שהחניכים מאוד שמחו שהגענו. זה הסיפוק אדיר והרגשה מדהימה. עשינו מחירה של מוצרי מזון, שתייה ועוגות, ובכסף קנינו מוצרים לבית, למשפחות נזקקות, לכבוד השישי. מאז שאני בנוער לתת, התבגרתי ללא ספק. אני יכולה להעיד על עצמי כבן אדם יותר אחראי, יותר רציני. אני מרגישה הרבה יותר פעילה, הרבה יותר ערה לסביבה, למה שקורה סביבי. קיבלתי המון דברים מנוער לתת, כמו ביטחון עצמי, כמו לתרום לקהילה. נוער לתת הוא חוויה. מי שעדיין לא מכיר את נוער לתת, לדעתי, שיקים את עצמו מהספה ויבוא לעשות עם עצמו משהו, כי זה מזון לנשמה. זה פשוט כמו משפחה שנייה בשבילי. זו ערבות הדדית, זה נתינה, זה הכרת האחר, זה אהבת האדם, רצון לחלום בגדול והיכולת להגשים.